היי חברים, ברוכים השבים לערוץ שלי. היום הכנתי לכם סרטון משהו. כולכם יודעים, בעצם לא כולכם, אני מניחה שרובכם יודעים שיש לי מותג אופנה. אני עוסקת באופנה כבר מלא שנים, ובמסגרת העבודה שלי אני נתקלת במלא בנות שלא התברכו במטר 70 ומעלה, והן אולי קצת יותר נמוכות, אבל מה שכן, כולן רוצות להיראות יותר ארוכות, יותר גבוהות. והכנתי לכם סרטון עם טיפים סופר פרקטיים על איך להיראות, מה תכלס בעולם האופנה, מה עושים כדי להיראות ככה. אני מקווה שתיישמו אותם, ואני מבטיחה לכם שבסוף הסרטון הזה אתם תדעו איך להיראות גבוהה וארוכה יותר. יאללה, בואו נתחיל. אז הטיפ הראשון שלי לאיך להיראות גבוהה יותר באופן מיידי הוא תלבשו ג'ינסים בגזרה גבוהה. בנות, הג'ינסים בגזרה הנמוכה ששוכבים לכם בארון שאתם לא משתמשות בהם כבר מלא זמן, אאוט ודחוף. למה? די, גם ככה את לא יכולה לראות אותם, גם ככה זה ישן, ותכלס זה לא באמת מחמיא לגוף שלך. תחשבו על זה ביחד איתי. אנחנו רוצות שהחלק התחתון שלנו יהיה כמה שיותר ארוך, נכון? אנחנו רוצות להעריך את עצמנו. אם אנחנו לובשות ג'ינס בגזרה נמוכה, זה רק מקצר את הרגליים שלנו. מה עשינו טוב בזה? כלום. מה אני מבקש מכן לעשות? ללבוש ג'ינסים בגזרה גבוהה. ג'ינסים שהגיעו עד הפופיק. עזבו שזה גם יחטב אתכן ויחתך אתכן ויאסוף את כל מה שצריך. זה בעצם ייתן לכן אשליה של רגליים בלתי נגמרות וארוכות, והכי יחמיא לגוף שלכן. אז תזכרו, ג'ינסים בגזרה נמוכה, אאוט. ג'ינסים בגזרה גבוהה, אין. הטיפ הבא שלי לאיך לראות גבוהה יותר באופן מיידי, ללבוש בגדים מונוכרומטיים, או לפחות בגדים באותו גוון. למה אני מתכוונת? אני הולכת ממש לנפץ לכן את האשליה הזאת של ג'ינס וטישרט. לא להיבהל, הכל בסדר, יש לי חלופה. תחשבו על זה ביחד איתי. מה המטרה שלנו לראות כמה שיותר ארוכות וגבוהות, נכון? איך אנחנו עושות את זה? על ידי לא לחלק את הגוף שלנו למיליון חלקים. אם אנחנו לובשות טישרט לבנה וג'ינס שחור, אנחנו בעצם כבר עושות איזושהי חלוקה ברורה של הגוף שלנו. מה אני מבקשת מכן? לקחת צבע אחד ולרוץ איתו. זה לא חייב להיות באותו גוון. אם את לובשת טישרט שחורה וג'ינס שחור, את בעצם יוצרת אשליה של ספגטי אחד בלתי נגמר וארוך. אמת? אמת, הגיוני. עד כה הגיוני. אם אנחנו לוקחות טישרט לבנה ומשלבות אותה עם ג'ינס ורוד, משהו בעיר, אוף ווייט, ניודים, עדיין אנחנו יוצרות מקשה אחת, ארוכה, שמעריכה אותנו ולא עושות איזושהי חלוקה ברורה מאוד על הגוף שלנו. אז אני מאוד מאוד ממליצה, צבעים מונוכרומטיים, צבעים מאותה משפחה, מאותו גוון, ותחשבו, אנחנו תמיד רוצות לראות כמה שיותר מקשה אחת, כמה שיותר ארוכות. אז זה הטיפ השני שלי. הטיפ השלישי שלי לך לראות גבוהה יותר זה נעליים. כן, נעליים זה חשוב. ניוד. תודה לאל שהניוד באופנה, אימאלה, תודה לאל. למה? כי זה הדבר הכי חכם שאת יכולה ללבוש ולהחזיק בארון שלך. אנחנו רוצות להעריך את עצמנו, נכון? אם אנחנו שמות נעל שחורה, היא בעצם מקצרת את הרגל שלנו, מקצרת, עושה כבר איזשהו חיתוך בקרסול שלנו. חיתוך שאנחנו לא רוצות, לא, אנחנו רוצות להיות ספגטי. איך אנחנו עושות את זה? נעליים בצבע ניוד. בגוון שלכם, כן? כל אחת והגוון שלך, את יותר שזופה, אחת פחות שזופה. קחו נעל שנראית כמקשה אחת עם הכף רגל ובעצם מעריכה אותה. אני כמובן שמה פה תמונות לידי שתוכלו לראות מה נעל בצבע ניוד עושה על הרגליים שלנו. זה מושלם. בנות שכן יתברכו בגובה גבוה או בחלק תחתון מאוד מאוד גבוה, הכל מהמם, שימו אדום, שימו כחול, שימו כל הצבעים, אני מתה על זה. אבל הבנות שלי שהן צופות בי עכשיו, הן פטיט, קטנטנות, נמוכות. אז זה הטיפ שלי עליכם, נעליים בצבע ניוד. עוד טיפ בנוגע לנעליים מאוד מאוד חשוב, לא ללבוש נעליים מעל הקרסול. אנחנו לא רוצות לייצר חיתוכים מיותרים לגוף שלנו, לרגליים שלנו. ברגע שאת שמה נעל מעל הקרסול שלך, את יוצרת בעצם חיתוך מאוד קרוב לג'ינס, מאוד קרוב למכנס שלך. החיתוך הזה כבר קודם כל מקצר את הרגל שלך. לא, לא לקצר. את יכולה ללכת עם נעלי בובה, את יכולה ללכת עם נעלי סירה, את יכולה ללכת עם סנדל עם רצועה אחת. כל נעל שיוצר את השליה של אורך תעבוד מעולה בשבילך. רק לא לשים נעליים באורך שלא מתאים לך. אגב, חלה גם על החורף. אותו סיפור. את אוהבת את הטרנד של מגפיים מעל הברך, אבל אחותי, מה לעשות? אנחנו מודעות לעצמנו, אנחנו לא גבוהות, לא לשים נעליים מעל הברך. למה? כי זה סתם מקצר לך את הרגליים. אז אחרי שסיימנו עם נעליים, אנחנו עוברות לטיפ הבא שלנו, מכנסיים מתרחבים בגזרה גבוהה. אתן לא מבינות מה זה עושה לרגליים. משהו מטורף. מכנסיים גבוהים, מתרחבים, נותנים איזושהי תחושה כמו של אדם על קביים, כאילו חס וחלילה חס ושלום, אבל הבנתם למה אני מתכוונת? גבוה, רחב, ארוך, דוק.
מושלם. אני מראה לכם כאן תמונה של איזה יופי זה עושה ואיך זה מעריך את הגוף, וכן, זה מתאים גם לבנות נמוכות. סופר ממליצה, אחד הטיפים הכי פרקטיים שיש, וגם תכלס לוק אלגנטי, בדיוק כמו שאני אוהבת. אני ממש ממליצה, מכנסיים מתרחבים גבוהים. הטיפ האחרון שלי להיום זה טיפ חשוב שלא כולכן יודעות כמה הוא חשוב. מקסי, לא ללבוש שמלות מקסי, בננות. אם לא התברכנו בגובה המושלם, אנחנו כן צריכות לעבוד עם מה שיש לנו. שמלת מקסי בעצם יכולה לקצר אותנו, יכולה לחשוף את זה שאנחנו לא גבוהות, כי היא באמת, באמת, באמת מקצועית מתאימה לבנות גבוהות יותר, ולא לעשות חסד עם הגוף שלנו. מה שאני כן ממליצה זה ללבוש חליפות. כן, חליפות זה החיים. חליפת שני חלקים, זה יכול להיות חלק עליון, איזשהו טופ, חלק תחתון יכול להיות חצאית מיני, חצאית מקסי, מכנסיים, חליפות מכנסיים זה וואו. זה מעריך את הגוף, זה יוצר הפרדה, רואים קצת סקין, רואים קצת אור. כמה חלקים באותו גוון, אתם זוכרות את הטיפ הקודם? כן, באותו גוון, מחלק את הגוף, עושה לנו חסד, והרבה יותר מתאים לנו משמלות מקסי. כן, אנחנו צריכות לעבוד עם מה שיש, מה לעשות? אבל זה טיפ סופר פרקטי, במיוחד לעונת החתונות, אני מקווה שתיישמו, אני רוצה שתהיו כמה שיותר גבוהות, ארוכות ויפות, אני מתה עליכן. אם אהבתן את הסרטון הזה, בבקשה, תשאירו לי לייק קטן ואולי גם תגובה, אני אשמח לדעת, אני אשמח לקבל פרגון מכן. תודה שהייתן פה, נתראה בסרטון הבא, ביי.